אני אלי ביסו, אוהד של בני יהודה, מתנצל מעומק ליבי בפני קבוצת בני יהודה ובפני ברק אברמוב, על דברים שפרסמתי עליהם. בדקתי היטב את הדברים, ברור לי לחלוטין שאין בהם כל אמת ואני מצטער מאוד שפרסמתי אותם. אני מתחייב שלא להכפיש ולא להשמיץ את ברק אברמוב ואת בני יהודה עוד. בשמי ובשם אוהדי בני יהודה, אני רוצה להביא את תודתי והוקרתי העמוקה לכל מה שברק אברמוב עשה ועושה עבור הקבוצה, אנחנו מאמינים בו ובכוונותיו הטובות. אני מבקש לפנות פנייה אישית לאוהדי בני יהודה ומבקש מכם לשקול היטב כל מילה שיוצאת לכם מהפה כלפי הקבוצה או בעליה. תחשבו פעמיים כי יש השלכות לכל מילה. עלינו להיות חיוביים ולדעת לומר תודה.